גן רבינוביץ', המוכר יותר בשם גן המפלצת, הוקם בשנת 1972. המפלצת הוא גן שעשועים בשכונת קריית יובל בירושלים על הציר המרכזי המוביל לבית החולים הדסה עין כרם. בשנת 2003 צולם במקום הסרט הישראלי שיבולת בקפה, שבמרכז עלילתו קיימת מסעדה בתוך מתקן המפלצת. בשנת 2006 צולמה במקום הקלטת מסע לכוכב של יובל המבולבל, וסצנה שבה יובל רואה את המפלצת ובורח ממנה, ומרוב פחד הוא מגלה את לא המפלצת שמוביל לעולם אחר, ובסוף המסע קופץ לתוך בול עץ קסום שמוביל להתגלשות באחת הלשונות. ביצב הבטון קרוי הגולם או המפלצת, המשמש כמגלשת ילדים. לראש המפלצת מוביל גרם מדרגות פטלטל, ומפיה נמתחות שלוש מגלשות אדומות.